נלמד את זה. עכשיו, אוקיי, גרעיני בת. בוא אני אעשה את זה. עושה את זה פה. אני רוצה את זה. אני מוחק את כל המרכזים שלה. אוקיי. מה קורה למספר גרעיני הבת? בואו במקום מספרים נשים פה אותיות, שיהיה יפה. בהתחלה היה N0 פה, אז חצי N0, נכון? אז רבע N0, ככה הכמויות לא יכולות. מה קורה לגרעיני בת בזמן הזה? כשכמות גרעיני האב פחתה לחצי, גרעיני הבת הייתה כלום לחצי, מ-0 לחצי, נכון? אז הגרף של N בת, תלוי בזמן, בהתחלה יש 0, אחרי זמן של חצי חיים, כמה יהיה? חצי מ-N0, נכון? כי חצי מהאבות הפכו לבנות. אז יש לי חצי בנות עכשיו, נכון? עכשיו, אחרי עוד זמן, כמה אבות נשארו לי? רבע אבות, אז כמה בנות יש לי? 3/4. מבינים את זה? 3/4 מ-0 עכשיו הפך לבנות. אוקיי? נכון? אחרי עוד חצי, כמה אבות נשארו לי רק? 8. אז כמה בנות יש? 7 שמיניות. מבינים? זה תמיד משלים ל-N0, ל-1. אז זה על 1, זה יהיה 7 שמיניות. דבר הגרף עולה. והגרף יש לו איזושהי אסימפטוטה, בכמה? ב-N0, 1N0, בדיוק, משלם. הוא לא יכול לעבור את הערך הזה, כי כמות הגרעינים שהתחלנו ב-N0 לא יכול להיות יותר גרעיני בת מגרעיני אב. נכון? יש מבין? מגניב זה. כל זה יש פה בסיכום. אוקיי. שאלה שהם אוהבים לשאול, אוקיי? הם אוהבים לשאול אתכם דבר כמו נתון גרעין אב מסוים. ויותר איתנו? אוקיי, הם אוהבים לשאול שאלה כזאת. נתון גרעין אב ספציפי, האם ניתן לדעת מתי הוא יתפרק? אוקיי? כל מיני שאלות כאלה. אז הרעיון הוא שהתשובה היא שלא ניתן, כי התהליך הוא סטטיסטי. אנחנו יודעים שאחד מ-1000 יתפרקו נגיד, ואנחנו לא יודעים מי ומתי. אין שום דרך לנבא איזה חלקיק יהיה איזה שיתפרק. אתם אומרים להם בתשובה, התהליך הוא סטטיסטי, אנחנו יודעים את הקצב התפרקות, אנחנו יודעים את הפעילות, ואנחנו לא יודעים איזה מהגרעיני אב יתפרק ומתי. אנחנו רק יודעים את הפעילות, 100,000 יתפרקו בשנייה, אבל לא יודעים מי. לא יודעים מי ומתי. כאילו החום זה הרבה גרעיני אב? כן, כן. אז הם אומרים, האם ניתן לגבי גרעין אב מסוים לדעת מתי הוא יתפרק? התשובה היא לא. התהליך הוא סטטיסטי, אי אפשר לדעת מתי הוא יתפרק. הוא יתפרק בסופו של דבר, אני לא יודע מתי. אוקיי? סבבה. משמעות למדה הסברנו, שאם נגיד הביט, אז הסיכוי של 1 ל-1000, כל אחד להתפרק. אוקיי. וזה אתם תראו לבד. אוקיי. מדליק. גרפים עשינו, גרעיני בת. מדליק, אנחנו ממש סיימנו עכשיו. אז תראו. רק לגבי הגרעיני בת נוסיף עוד משהו. אם אני רוצה נוסחה של כמות גרעיני הבת כתלות בזמן, איך אני אצור נוסחה כזאת? זאת כמות גרעיני האב כתלות בזמן. אז מה? פשוט תוריד את המינוס. לא. 1 מינוס. זה פיזיקה. כן, מה? זה פיזיקה. אופה, סקיל. אז תראו, מה אני יודע על הכמויות האלו? כשהוא בחצי, הם בחצי. כשהוא ברבע, הם ב3. הסכום הוא תמיד אין, נכון? אז אני יכול להגיד שכמות גרעיני הבת, כתלות בזמן, שווה לכמות ההתחלתית, פחות
יוצא N0, 1 מינוס, זה פשוט משלים תמיד את גרעיני האב ל-N0, אוקיי? עכשיו, אני אציין גם, כמובן, שאם אני מבקשים גרף של הפעילות כתלות בזמן, אז הוא בול אותו גרף כמו זה, נכון? פעילות כתלות בזמן, גם יש לו איזשהו R0, והוא גם דרך 1. בול כמוהו. אחרי זמן מחצית חיים, הפעילות תהיה חצי. שני זמני פעילות חיים תהיה רבע. זמני מחצית חיים תהיה רבע. סבבה? זהו, זה נכון אפילו. לא עשינו תרגילים, אבל זה אתם תעשו כבר. אלא אם אתם רוצים עכשיו. אתם רוצים תרגילים? יאללה, בואו. אני זורק. אם לא, אז לא. כאילו, אם תעשו תרגילים פתרונות, אתם תבינו. אבל אם אתם רוצים, נעשה את זה. מה אתה אומר? יש עוד כמה דברים קטנים, יש עוד נושא גם, ולא נעשה אותו היום. מה? אוקיי, הנה. נעשה את השאלה. מוכנים? יאללה. אוקיי, אז איזוטופ של זרחן. מה? אני מוכן לראות את כל זה. איזוטופ של זרחן. אני אני מוכן. נכתיב? מי שרוצה לכתוב, שיכתוב, אני אכתיב. איזוטופ של זרחן, P 1532. אם אתם זוכרים, קודם אמרתי ש-P הוא 31, נכון? אבל זה איזוטופ שלו, אז יש לו כמות שונה של ניוטרונים. נכון? איזוטופים וכמות שונה של ניוטרונים. זה איזוטופ כזה, בסדר. אז איזוטופ של זרחן P 1532 עובר התפרקות בטא מינוס, ככה קוראים, והופך לאיזוטופ יציב של גופרית S. אוקיי? הוא עובר התפרקות בטא. מה זה התפרקות בטא? אתם זוכרים? ניוטרון הופך לפרוטון ופולט אלקטרון כדי לשמור על חוק שימור מכאן. אז אנחנו יודעים שהוא יהיה 1632. אוקיי. זמן מחצית החיים של איזוטופ בזרחן הוא 15 יום. אוקיי? מה הוא? 15 יום. אלה נתונים. א', רשמי תהליך ההתפרקות. זה לא זה. אוקיי? אז מה תהליך ההתפרקות? אמרת לי כבר. מה אני רושם? פי זה... פי 1532. יוצר בטא, ועוד בטא זה מחצית בטא מינוס, ועוד 32. אתם רואים את זה יופי? אוקיי, זה החלק שבו אנחנו עוסקים בגרעין בודד. עוד מעט נעסוק גם בכמות של חומר שנתפרק. א' עשיתם, ב'. זה קטע במחוזות הנוטרינו שזה... תכתוב עם האחר, אבל לא חייבים. לא חייבים, בסדר. אנטי-נוטרינו אתה צריך רק בשאלות ששואלים אותך אם כל אנטנה נשמע או כל האנרגיה נשמע. אבל אפשר לרשום. בספר נגיד לא. את מה לרשום? את האנטי-נוטרינו. את האנטי-נוטרינו של זה. נוכל לומר שיש עוד חלקים שיש עוד אנטנה והאנרגיה העמודים. אז... טוב, אז תהליך ההתפרקות רשם.
עכשיו ב', ברגע t שווה 0, הניחו מונה גייגר. מונה גייגר. גייגר זה מדען, מאוד ידוע, והוא גם פיתח מכשיר שבודק את הפעילות של חומר. אז מונה גייגר מונה לכם פעילות, זה כמו אמפרמטר בפעילות. הוא מראה את הפעילות של חומר. אז הניחו מונה גייגר על כמות מסוימת של איזוטופ הזרחן, ונמדדה פעילות של R0 שווה 4.6 כפול 10 בעשירית. 10 בעשירית, התפרקויות לשנייה. איך עוד יכלו לקרוא ליחידה הזאת? מי מייצג כמות התפרקויות לשנייה? בקרל או קירי? בקרל. אז יכלו להגיד גם בקרל. הם היו נחמדים פה, הם הסבירו לנו את המשמעות של אחד בקרל. אוקיי. מה? קירי זה 3.6 יחידה אחרת בפליזר. 1 קירי 3.7 כפול 10 בעשירית בקרל. פשוט יחידה אחרת. שניהם מייצגים פעילות. אוקיי. אז הניחו אותו על כמות מסוימת של איזוטופ הזרחן, וראו את הפעילות הזו. הם שואלים כמה גרעיני זרחן היו בכמות הזאת. כלומר, הם רוצים את ה-N0. אוקיי? כמה גרעינים היו? זו השאלה. אני מזכיר לכם שנתון שזמן מחצית החיים הוא 15 days. אוקיי, דוקי? יאללה, איך עושים? אם אני יודע את R0, איך אני רוצה את ה-N0? יש R שווה ג' ואז אפשר לצאת ג' לפי הזמן מחצית החיים. נכון, איך מוצאים את ג' לפי זמן מחצית חיים? כותבים 15. כותבים R0 שווה 2 חלקי כן, אנחנו כבר הוכחנו קודם שזמן מחצית חיים למה שווה? לן 2 חלקי לן 2 חלקי ג'. אז אפשר למצוא לפה ג' למה שווה? לן 2 חלקי, אני מקציב את T לא בימים. אני רוצה את למדה בהרץ. אז אני מציב פה. לפעמים נעבוד עם למדה שונה, אבל פה אני אעשה זה. אז זה 15 days, כפול 24 שעות ביממה, 60 דקות כפול 60. שזה 1, 2, 9. לא, לא, הלמדה יוצא להתמודד במבחני הישג, ובמונה יחידות. זה יוצא 5 נקודה. כן, כן, אני לא עובד בדייס, אז אני אקבל 1 חלקי דייס. לא, אבל לא עובד גם בערך. נכון, כן, זה 1 חלקי סק. אם אני שם את ה-T בשניות, אני אקבל למדה ב-1 חלקי סק. נכון? אתה מציב, אני צריך את T בשניות. בדיוק. T בשניות זה נותן לי למדה ב-1 חלקי סק. אוקיי. מגניב. אז כמה יצא לכם? 5.35 זה הגימל. רגע, אני רוצה את ה-N. צריכים את ה-N, רגע, זה הגימל. אוקיי, אז R0 עכשיו R0 שווה למדה N0. נכון? אנחנו מבודדים את N0. סיימנו? זה אמור לצאת 8.6 כפול 16? R0, כן. אוקיי, למדה, מציבים מספרים. זה לא 17? תגידו לי אתם. 17. לפי התשובות אני אומר 16. לא. חישוב, איזה זה 7 אמרנו שזה ב-10 בנים 7. מה? אמרנו שלמדה זה 10 בנים 7 וזה 10 ב-10. למדה זה 10 בנים 7? אמרנו שזה 10 ב-10. כן, אבל יכול להיות שהם מתקדמים, ייצרו לך מינוס. עוד קנה מידה. אין לזה יחידות, נכון? מה? אין להם 0 יחידות כאילו פיזיקלית. נכון, כמות גרעינים, אין יחידות. אוקיי? אז סיימנו עם ב'. סבבוש? ג'
מה יראה מונה גייגר? מה מונה גייגר מראה? פעילות. אז מה יראה מונה גייגר? כלומר, מה הפעילות? כשיונח על הכמות הנתונה כעבור 30 יום. זה פעמיים חצי חיים, זה פשוט... יפה. הם עשו פה את שתי הדרכים. אוקיי, בואו נעשה את זה. הם שאלו, מה תהיה הפעילות? זו השאלה עכשיו, מה תהיה הפעילות אחרי 30 יום? אז הדרך הכי טובה לעשות פה זה לפי מחצית חיים. כמה זמן מחצית חיים עברו? 30 יום זה? זמן מחצית חיים. אז מה תהיה הפעילות? רבע. אז פשוט חלקו את זה ב4 וזהו. רגע, למה תהיה רבע? מה? למה תהיה רבע? כי זמן מחצית חיים הוא 15 יום, ושאלו מה הוא יראה אחרי 30 יום. ושניהם מחציות חיים. נכון? פעמיים 15. אז הפעילות יורדת לרבע. מה? מה הדרך השנייה? הדרך השנייה, אם נגיד לא שמתי לב ש30 יום זה פי 2 מזה, אז אני יכול עם הנוסחה להגיד שהפעילות אחרי זמן מסוים, שאני צריך להציב אותו בשניות, אוקיי? פעילות, ו-E R0 כפול E מינוס לambda T, נכון? תציבו את ה-T שלכם 30 יום בשניות, תכפלו בלמדה שהיא ב1 חלקי סג יצאנו, נכון? ותמצאו אותה, תציבו גם את ה... רגע, למה יוצאת ב1 חלקי סג? כי למדה זה למדה 2 חלקי T. אם T בשניות, למדה היא בשניות. אם T בימים, למדה היא ב1 חלקי דייז. עכשיו זה בסדר אם הוא יהיה בדייז, אבל אז גם את ה-T פה אני אציב בדייז. כלומר, אתם רק צריכים שהיחידות של זה והיחידות של זה יהיו מתואמות. אוקיי? יכולתי למצוא את למדה ב1 חלקי דייז ואת T ב1 חלקי, ולהציב את T בדייז ולקבל אותה תוצאה. זה לא משנה. אתם מבינים אותי? תנסו את זה מספרים בדיוק. זהו. אז... זה כל הקטע. בואו נעשה את זה שנייה. בואו נציב בדייז, אוקיי? מה זה R של 15 דייז? הוא R0 E במינוס. אני צריך עכשיו את למדה. אני צריך את למדה בדייז. 24 כפול 60 כפול 60. מה זה למדה בדייז? זה למדה 2 חלקי 15? כן. נכון? למדה 2 חלקי 15 כפול T בדייז. זו הסיבה שאם אני דואג שהיחידות שלהם יהיו תואמות, זה לא משנה. יכולתי להציב אותו בסק ואותו ב1 חלקי סק וזה יצטמצם, או להציב אותו בדייז ואותו ב1 חלקי דייז וזה יצטמצם. למה אתה חשבתי 15? מה? 30 ו-30. זה מצטמצם כמו 2. אוקיי? זה למה לא פשוט? תעשו E בחזקה הזאת. בשני ימים. תראו מה יצא. מה? אבל זה כאילו בשני ימים. מה שנייה? אחרי שזה יצא. סליחה, פה גם 30. מה את אומרת? אבל כאילו אתה מציב פה בימים, אתה... כן, אמרתי בואו נמצא את למדה ב1 חלקי דייז ונציב את T בדייז. יכולתי גם למצוא את למדה ב1 חלקי סק ולהציב את T בסק. זה לא משנה, זה מצטמצם בכפל. לא משנה מה זה מצטמצם. אז תעשו גם אופת מחשבון. E בחזקת מינוס 2 עד 2. תקפידו על סוגריים בחזקה. זה רבע, נכון? מה? מה יכולתי לקרוא? לא משנה. אני רוצה שאתם תראו, שיהיה לכם את הוואו. אני יודע כמה זה יוצא לזה. כן, מינוס 2 עד 2. אנחנו נעשה E. רבע. מגניב, זה יצא רבע. רגע, היא בין הנאמר זה מה? היא בין הנאמר זה לא... זה 4, אבל יש פה מינוס. אז אם תקפיץ את המינוס, יהיה רבע. כלומר, יוצא לנו שזה רבע אפס, שזה בדיוק מה שציפינו שיקרה. אז מי שלא הפחיד